כשמיכל פנתה אליי להביא מהלך שיווקי שהייתי שמחה לעמוד מאחוריו, חשבתי הרבה על הרבה מהלכים שאני מכירה, והרגשתי שיותר ממהלך שיווקי קלאסי כזה או אחר, בוער בי לדבר על מגמות חדשניות בענף הרכב, ובעצם להציג אותם דרך מהלכים שיווקיים. אז באמת בחרתי להביא לכם היום שלוש מגמות בענף הרכב שתופסות תאוצה, ואולי מביאות את השינוי הכי דרמטי שיש היום בענף הרכב מאז המצאתו. ואנחנו נדבר פה על מהלכים שיווקיים שבעצם הולכים לשנות את הדרך שבה אנחנו חיים. אבל לפני הכל, בואו נתחיל עם קצת נתונים על ענף הרכב. מדי שנה עולים על הכבישים בישראל יותר ויותר רכבים. מ-2005 ועד 2015 אנחנו רואים גידול של יותר מ-75% בכמויות הרכבים שעולים לכבישים, ובשנה שעברה בלבד נמכרו בישראל 254,000 רכבים חדשים. מעל לרבע מיליון רכבים חדשים בישראל בלבד. גם בעולם המגמה הזו ממשיכה, וברחבי העולם נמכרו מעל ל-88 מיליון רכבים חדשים בשנה שעברה בלבד. אם בענף הרכב הוא נחשב ענף לואו-טק, ואם עד לפני כמה שנים חדשנות בענף הרכב דיברה על הקטנת גודל המנוע והגדלת המומנטום שלו, אז בשנים האחרונות יצרני הרכב בעולם מחפשים דרכים חדשים ליצירתיות, לחדשנות, ובעצם מנסים למצוא מענה לשאלה היקרה מכולם של איך אנחנו בעצם ננוע בעתיד ממקום למקום. מרי ברה, מנכ"לית ג'נרל מוטורס, אמרה בריאיון שתעשיית הרכב בעשר השנים הקרובות תשתנה יותר משהשתנתה ב-50 השנים האחרונות. בעצם אנחנו משנים את השיח של ענף הרכב. אנחנו עוברים משיח על אוטומוביל למוביליטי. בעצם מעבר לשיח על איך אנחנו נעים, איך אנחנו זזים ממקום למקום, ואיך אנחנו נשארים מחוברים תוך כדי. מהן המגמות המרכזיות שבעצם מאפשרות את השינוי הזה? אז קודם כל, המגמה הראשונה שאנחנו חווים בעשרות השנים האחרונות, זה לא משהו חדש, היא מגמת האיור. אנשים מעדיפים לחיות בתוך הערים. המגמה השנייה היא מגמת הקונקטיביטי, הקישוריות. אנחנו רוצים להיות מחוברים כל הזמן ובכל מקום. המגמה השלישית, שבעצם מאוד מאפיינת את דור ה-Y ובעיקר את דור ה-Z, היא מגמת ה-utility, בעצם מגמת הערך. מה הערך שאני מקבל מהמוצרים שאני צורך? ואנחנו נצלול ישר לתוך הדוגמה הראשונה שלנו, לתוך המגמה הראשונה, וזה בעצם מגמת הרכבים החשמליים. אז הרכבים החשמליים הם לא חדשים, הם כבר קיימים כאן כמה וכמה שנים. בארץ מצליח אגב קצת פחות מאשר בעולם, אנחנו יודעים. היתרונות של הרכבים החשמליים ידועים וברורים. אנחנו מדברים על פחות זיהום אוויר, אנחנו מדברים על רכבים שהם ידידותיים לסביבה, ואנחנו מדברים על רכבים שכרגע הבעיות המרכזיות שלהם הם זמן הטעינה ואורך הנסיעה. וכמובן גם הנגישות של מרכזי הטעינה, בעצם איפה אני מטעין את הרכב, וכמה הפלטפורמה הזו היא פתוחה לכולם. כמובן שגם ברכבים החשמליים, אנחנו לא נרצה לוותר על חוויית הנהיגה. החברה שמובילה היום את תחום הרכבים החשמליים בעולם היא טסלה. רק בשנה שעברה נמכרו 286,000 רכבים חשמליים ברחבי העולם. נכון, זה אמנם לא הרבה, אבל זה פי שלוש ממה שנמכרו ב-2013. טסלה כאמור היא החלוצה של הרכבים החשמליים בעולם, עם דגם ה-S שלה. רכבים חשמליים בעולם הם בעיקר בסגמנט הפרימיום, אוקיי? עדיין אין רכב חשמלי להמונים, מה שנקרא. אבל טסלה כבר הודיעה שהיא משיקה רכב חשמלי להמונים, שיושק ב-2017. בינתיים המתחרים שלה לא נשארים רגועים, וגם ג'נרל מוטורס הודיע לפני חודש
שעוד בשנה הבאה, זאת אומרת, הם יקדימו את טסלה, עוד אפילו על ב-2016, הם ישיקו רכב חשמלי להמונים, שבעצם יעלה, שיעלה פחות מ$30,000, כשטסלה, רכב ה-S שלה, נמכר ב$70,000, אוקיי? פער של $40,000 ביניהם, וזמן הנסיעה שלה יהיה כ-200, אורך הנסיעה האפשרי שלה יהיה כ-200 מייל, שזה בערך 320 קילומטר. קצת פחות, זה באזור ה-200 של טסלה. אוקיי? יש פה באמת בשורה אמיתית. המגמה השנייה שאני רוצה לדבר עליה, שכולנו חווים אותה בכל תחום אחר בחיינו, היא מגמת הקישוריות. בעצם החיבור בכל זמן לכל דבר. אין סיבה שזה לא יגיע גם לרכבים שלנו. אנחנו מרגישים את זה, יש לנו את זה בסמארטפון, יש לנו את זה בטלוויזיה החכמה שלנו, יש לנו את זה בבנק. למה שזה לא יהיה ברכב שלנו? למה שלא ניכנס לרכב שלנו, נתניע, הרכב שלי יוכל לזהות אותי, להגיד לי שלום קארן, הוא יעלה את המחשב האישי שלי, הוא יעלה את המוזיקה שלי, את הפלייליסט שלי, הוא יתחבר ליומן שלי באוטלוק, ואפילו ינתב אותי לפגישה הבאה שלי. בעצם לשם המכוניות החדשות הולכות, לא לעוד סאבוופר, לא לאיך אני הופכת את המנוע שלי ליותר חסכוני, אלא לאיך אני, מחדירה, איך אנחנו מכניסים את מהפכת החיבוריות גם לתוך הרכבים. התהליך הזה הוא בהתהוות, הוא בתהליך מואץ, הוא עדיין לא מוצע. פורד, שהם החלוצות בתחום הרכב, בכל מה שקשור לקונקטיביטי, השיקו בחודש שעבר אפליקציה שנקראת פורד פאס. אפליקציה שבעצם עוזרת לנהגים שלה לבצע פעולות מרחוק, כמו לחמם את המושבים של הרכב, למצוא חנייה, לשלם עליה, עוזר אישי, עטבות בבתי עסק וכו'. בואו נראה איך הדבר הזה נראה. The world we live in gets busier and more congested every day. There are other services out there trying to help, but when it comes to moving through life, what I really need is one great solution. Ford Pass. Today, for instance, my agenda is packed. Early start, big meeting uptown, then I'm heading out to the country with my friends for the weekend. Ford Pass gives me a smarter way to move. And when I need to park, no more driving in circles. I can reserve a spot through Ford Pass and pay for it with Ford Pay. And I'm only one click away from a Ford Pass guide who gets it and helps, no matter what I need. I'm running late. Can you extend my parking another 30 minutes? Absolutely. I'm extending your parking right now. And don't forget your rideshare pickup at the Ford Hub at 4. Great. You're all booked. And seeing as you're running late, I also secured you parking downtown, close to the Ford Hub. Perfect. I love the Ford Hub. I can experience the latest tech, and the guides always point me in the right direction when it comes to smarter ways to move. Hey, my ride's here. And the best part? When I use Ford Pass, it gives me services, experiences, and merchandise, including perks from affinity partners like McDonald's, 7-Eleven, and of course, Ford. Ford Pass connects me to what I need, when I need it, so I can get the most out of life. המגמה האחרונה, ואיתה אני אסיים, היא בעצם הרכבים האוטונומיים, אוקיי? אולי, כנראה, המגמה שתשפיע באופן הכי מובהק על הדרך שבה אנחנו ננוע ממקום למקום, אולי לא ב3-4 שנים הקרובות, אבל בהחלט פוטנציאל כעוד 10 שנים. גוגל מאוד מתגאים ברכב האוטונומי שהם פיתחו, בעיקר בפן הבטיחותי שלו. רכב שבעיקרון חף מתאונות. אבל הבשורה האמיתית ברכבים האוטונומיים היא ממש לא רק בפן הבטיחותי. בעצם הרעיון ברכבים, לא הרעיון, אלא מה שהרכבים האוטונומיים יאפשרו לנו לעשות בעתיד זה לנהל את כל חיינו מהרכב. אני אוכל לעבוד מהרכב, אני אוכל לנוח, אני אוכל לקרוא עיתון, אם יהיו לנו עיתונים עד אז. כל דבר פחות או יותר חוץ מלבשל. ביפן כבר הודיעו שהשנה הם מתכננים להשיק מונית ללא נהג, וטויוטה מפתחת רכב שיתקשר על הכביש עם רכבים אחרים כדי לקבל דיווחים ועדכונים אונליין. גוגל, ככל הנראה, יצאה הודעה ממש לאחרונה, תשתף פעולה עם פורד, כמו שאמרתי, מהחלוציות של כל נושא החדשנות בענף הרכב, וככל הנראה היא
תפסיק את הפיתוח העצמאי שלה, ובעצם תשתף פעולה עם פורד, מה שבעצם מכניס את כל ענף הרכב לאיזושהי טלטלה, כי הפוטנציאל של זה הוא שבעוד 10 שנים מהיום, רכבים לא יבואו רק מענף הרכב, אלא ממתחרות כמו גוגל, חברות כמו גוגל, כמו אפל ועוד אחרות. וולבו, ובסרט הזה אנחנו נסיים, וולבו מפתחת מערכת תעבורת מידע לרכב אוטונומי. בואו נראה איך זה נראה. זהו, אז רק כמה מילות לסיכום. ענף הרכב הוא ענף שמתפתח מאוד מהר, בניגוד להרבה ענפים אחרים, אגב, במיוחד כאן בישראל, וזה ענף עם חזון למין האנושי כולו. זהו, המעבר מאוטומוביל למוביליטי בעצם מגדיר מחדש את השיח בענף הרכב, ואנחנו מקווים שאנחנו בעתיד נשנה את הדרך שבה אנחנו נעים ממקום למקום. תודה. Thank you.